גברת, קרה לך פעם שפעמיים בהופעה הפרפורמר ניגש אלייך ואמר לך שאת כאילו באמת אהובה? מפריעה? הלאה, מדהים. חבר'ה, על הפסל! מצב? מה העניינים? שלום לכם, גבירותיי ורבותיי! 20 שנה אנחנו ביחד, אבל כשפוגשים אהבת אמת, אז אין מה לעשות. יאללה, מה קרה? מה קרה? יש פה מצלמה. יש פה מצלמה? נו, אז מה? לא, זה לא הזמן הנכון, מתוקה שלי. אני מתפלא עלייך. מוכנה? מוכנה! קבלו את הסלט הברומה. עוד לא. עוד לא. עוד לא! עוד לא! עכשיו! והקהל פותח במחירת כבר ישראל! כבר לתאר את הרמה. רין דגדן דגדין דגדין רין דגדן רין דגדין. יופי, תן יד לשייקה, תדרוך לי על הידיים, תעבור לעמידה, תעזוב לשייקה את היד. חבר'ה, אין לתאר, אין זה אדיר. מהמטוס אנחנו עוברים ישר להליקופטר. יפה, ידיים קדימה. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. מוכנה? מוכנה! אין לה הרבה טקסט בהופעה, אבל עם מה שיש לה נותן את ה-110% שלה. וזה מה שחשוב אצלנו בחברה. יס! איזה רמה! איזה מופע! אלה... וואה! וואה!